איפה הוויטמין C שלי? איפה הקיבי שלי? זה אבא בטלוויזיה עם הקיבי שלנו? פיץ פיץ פץ, פיץ פיץ פץ, חתכתי פיץ פץ, פיץ פיץ פץ, שקצתי פיץ פיץ פץ, פיץ פץ, אכלתי פיץ פץ, שקצתי פיץ פץ, פיץ פץ, פיץ פץ, החטיף שמפצפץ על כולם, בצורות דגיגים וחיות אחרות. שתי קפיצות, סיבוב גלגול, אין אין אין, כמו במבה להקפיץ את החיתול, כי אין אין אין, במבה אין דבר יותר מדליק, כי אין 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 תחליק, לא היה כמו לא יהיה כמו ואין כמו במבה, אין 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 כמו במבה, אין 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 כמו במבה, לא תבואי שישי שבת, אין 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 כמו במבה. סליחה, של מי התינוק הזה? של אופן. חדש בווידאו. איי פלוטו. סיפור הילדים הקלאסי שכולנו אהבנו, עכשיו בקלטת וידאו מדליקה לילדים. איי פלוטו. הסיפור המרגש והמצחיק של לאה גולדברג מגיע אליכם הביתה בפעם הראשונה בווידאו, והילדים יאהבו אותו. רות גונזלס, בוריה אלבה, גדי יגיל וחבורת ילדים שרים ורוקדים בהרפתקה מסעירה שתפיל אתכם מהרגליים. איי פלוטו, להשיג עכשיו בחנויות הווידאו והספרים וברשתות השיווק. עכשיו בווידאו, חני נחמיאס היא אליסה במיטב השירים מתוך המחזמר הנפלא לכל המשפחה, ביחד עם הקובען, האכברה, החתול והשפן שתמיד ממהר, עוברת אליסה הרפתקה מופלאה. רוצה רק לחיות, רוצה רק לחיות, רוצה לחיות הפקת הענק של מנחם גולן, עכשיו בווידאו אצלכם בבית. חדש בווידאו. זה היום, כי היום דורים. הממלכה הקסומה של הוגו עם כוכבי ערוץ הילדים. עמוס שור, אפרת רייטן, גריזלדה המכשפה, וכמובן הוגו. כל אלה ועוד רבים אחרים במסע הרפתקאות מוסיקלי וקסום אל הממלכה הקסומה של הוגו, עכשיו בחנויות.